ביולי האחרון, גל נבו, אחד השחקנים הגדולים שלנו, החליט לפרוש משחייה, והוא מצטרף אליי עכשיו, אבל הוא נשאר על הגל, כמו שקוראים לזה. מה קורה? בסדר גמור. טוב, אז אנחנו מתכנסים קודם כל לדבר על הסטארט-אפ החדש שלך, שמיועד לעזור לשחיינים ולשפר אותם, אבל עוד לפני זה, ספר לי קצת איך החיים אחרי הפרישה. מאוד עמוסים. ישר, בעצם פרשתי בשביל להקים את הסטארט-אפ, ונכנסנו לזה בפול ווליום מאוד מהר. אז לא הייתה לי כוח מנוחה. אחד נבוא במסלול 2, מיקי. אבל זה משהו שונה לגמרי. מתגעגע למים, אבל לא פחות מספק. היום חצי שנה אחרי, אתה לא מתחרט על ההחלטה שלקחת. לא מתחרט, אבל כמו שאמרתי, להגיע בעיקר להתחרות, בוא נגיד ככה. אימונים פחות, תחרות עכשיו אליפות ישראל, בדיוק ראיתי. נכון, היום יוצאת לדרך, וגם נראה לי נשבר איזה שיא עכשיו. כבר שיא ישראלי אחד, כן. אז אני מאוד מתגעגע להרגשה הזו של התחרות, וכמו שאמרתי, עבודה לא פחות מספקת. טוב, אז ספר לנו קצת באמת על הסטארט-אפ הזה של לטובתו פרשת משחייה, שלקח לך ככה הרבה זמן. ספר לנו איך הוא עובד ולמה הוא מיועד. אז בגדול אנחנו מנסים לפתח מערכת שתדע למדוד לשחיינים בזמן אמת את כל הדברים הכי חשובים להם בעצם, אם זה זמנים, אם זה תנועות, אם זה מרחק צלילה, מתוך זה להסיק הרבה מאוד נתונים, ובסוף גם לדעת לבנות את התוכנית האופטימלית לכל שחיין, בעצם לעשות ניתוח על נתונים שלא קיימים היום. איך בעצם בסטארט-אפ הזה, איך אתה מקבל את הנתונים? דרך צילום? דרך צילום בלבד. אנחנו מנסים לא להפריע לשחיין או להפריע לו כמה שפחות. צילום בלבד בלי שום סנסורים לבישים, והמצלמה בעצם, התוכנה מאחורי המצלמה בעצם, יודעת לנתח את כל מה שאנחנו רוצים לדעת. זה משהו שלא קיים עד כה בישראל. היום שחיינים... כן, בעולם בכלל זה לא קיים. בעולם בכלל. אתה רוצה להגיד לי ששחיינים בעולם מהרמות הכי גבוהות, עדיין עם סטופר ומשרוקית? כן, גם מייקל פלפס, ככה נראו, 99% מהאימונים שלו. יש עוד, אתה יודע, היו פיתוחים לענפי ספורט אחרים שכבר תפסו תאוצה, אם זה בטניס, אם זה כדורסל, כדורגל אפילו אנחנו רואים דברים, אבל שחייה בגלל הסביבה המימית, בגלל שספורט טיפה יותר קטן, עוד לא פותח משהו שבאמת עוזר לשחיינים ברמה היומיומית. יש כל מיני מכשירים מאוד מתוחכמים ומסורבלים ויקרים, ואנחנו רוצים ממש לעזור לכל השחיינים מגיל 11 עד הרמות הכי גבוהות. טוב, מן הסתם הסטארט-אפ הזה נולד מצורך מסוים שלך כשחיין. מה היה חסר לך שהסטארט-אפ הזה אמור לתת עליו מענה? אז בגדול, גם אני וגם השחיינים שעכשיו שוחים באליפות ישראל שוחים המון. זאת אומרת, מגיעים גם ל-80 קילומטר בשבוע, בעצם בלי לקבל שום נתונים. שוחים הלא חזור, הלא חזור, ולא מקבלים שום דבר, שום יכולת לנתח את הביצועים שלך באימון, חוץ מכמובן, אם אתה זוכר את הזמנים שלך תוך כדי האימון, שהמאמן צעק לך תוך כדי שאתה במים, וזה... השחיין היום יכול לסיים תחרות או אימון, בלי שום מדד למה הוא צריך לשפר. בלי שום דבר, הכל זה הרגשות, גם של המאמן, גם של השחיין, ניסיון עבר, אין שום דאטה באמת שעובדים איתו. אם היום מסתכלת על NBA, ששם הכל זה סטטיסטיקות, כל המהפכה הזאת של העולם שם בא מהעולם המדעי, מהעולם המתמטי, וזה מה שאנחנו נצאים להכניס לשחייה. הסטארט-אפ הזה כבר ניסיוני בשימוש? אז אנחנו מקווים שממש בחודש, חודשיים הקרובים, אנחנו נהיה עם מה שנקרא דמו רטוב, ממש בבריכה, כבר נדע למדוד זמנים לשחיינים בזמן אמת. בהתחלה באמת יהיה הפוקוס על השחיינים תחרותיים, הישגים, ואנחנו מתכוונים להתרחב באמת עד לשחיין הכי חובבן שרוצה להשתפר, וזה חשוב לו, אנחנו מקווים להיות שם. מה לדעתך הדבר שהוא יוכל הכי לשפר אצל שחיינים? קודם כל לדעת, את יודעת, מהירות בשחייה נקבעת על ידי בעצם כמה מתקדמים בכל תנועה, כפול התדירות שהוא עושה את זה. וזה שחיין לא יודע היום, הוא לא יכול לדעת את זה היום. אז ממש ברמה הכי בסיסית, קודם כל לעשות איזשהו ברייקדאון לתוצאה שלו, מעבר לזה שכל התוצאות נשמרות, מעבר לזה שהוא יכול לעשות ניתוח, להשוות אותו לשחיינים דומים בעולם, אימונים דומים, איזה אימון יותר יעזור לי. אבל ממש ברמה הכי בסיסית, סוף סוף הוא יקבל איזשהו פידבק בזמן אמת על מה שהוא עושה באימון, כמו שכל רוכב אופניים מקבל היום, או אפילו רץ חובבן מקבל. כמו ה-GPS'ים האלה של כדורגלנים בכדורגל וחסר, כל הסנסורים עכשיו שמפתחים בטכנולוגיה. נכון, נכון. הבעיה שבשחייה קצת יותר קשה לשים סנסורים בגלל המים, אז בגלל זה הצורך בווידאו, ובשביל זה התוכנה היא יחסית קשה לפיתוח, לעשות את זה לידי וידאו בלבד, אנחנו, כמו שאמרתי, רצינים שעושים את זה. נכון, זהו, זה קשה. אבל יש לנו צוות מדהים,
הצלחנו לגייס חמישה חבר'ה שהם באמת... אתה שפן הניסיונות בבריכה דרך אגב? בין היתר, אני הייתי הראשון, עכשיו אני קצת יותר בקווים האחוריים, אבל כמו שאמרתי, בעזרת הצוות שלנו אנחנו מתקדמים, מקווה שבמהירות המספקת, ואנחנו מקווים אוטוטו להראות משהו באמת שאפשר לנסות אותו על רטוב. הלוואי, הלוואי, הלוואי. בוא נדבר קצת כמובן על שחייה. בכל זאת, למרות שפרשת מהענף הזה לפני כחצי שנה, אתה עדיין איזשהו סמל שמייצג את הענף שלנו. עשינו איזושהי אליפות אירופה לנוער עכשיו שהייתה יחסית טובה, אבל קראתי איפשהו שגם אמרת וגם הרבה אנשים שאסור לנו ממש להסתנבר מכך להפך. דעתך. בוא נגיד, עשו הרבה שינויים ברמה, בטח בצמרת. של השחייה הישראלית הביאו דייב מרש, הביאו את לוקה ממנה שוויצרי, ויש שינוי באמת לכיוון החיובי, בכל מה שנוגע בשחייה הכי, ברמה הכי הישגית שלנו. כמובן שמי שמרוויח מזה הכי הרבה זה השחייני נוער שלנו. אבל עדיין, אני יודע שעכשיו באיגוד השחייה מאוד מנסים לעשות את זה, עדיין הרמה של התשתיות, ברמה של האגודות, הרמה של הילדים, איפה ששם נוצר הבסיס, באמת, להרחיב אותו, לשפר אותו. אנחנו עדיין מתקשים שם לייצר תנאים מספיק טובים לשחייה הישראלית, ועד שזה לא ישתנה, אנחנו יכולים לקוות פה ושם, אולי תומר פרנקל כזה, אפשר לבנות עליו לאיזה נס שיביא אותנו בטוקיו, באולימפיאדות הבאות. צריך לשנות את הציפיות, צריך לשנות את המטרות, להתייחס לזה אחרת, כי אנחנו תמיד לפני כל תחרות אומרים, יש סיכוי למדי, אין סיכוי למדי, צריך להסתכל על זה אחרת? לגמרי אחרת. כרגע כל השחייה, או השחייה ההישגית בנויה ממש כמה אינדיבידואלים, וזה הכל. אנחנו חכים איזשהו כישרון מטורף. בסיס הפירמידה שלנו לא מספיק רחב? ממש ממש לא, ממש צר. בעצם גם הבסיס הקיים מתאמן בתנאים שהם לא תנאים. אז מהיום לבנות על איזשהו מדל האולימפית או משהו ברמה הזאת, זה יותר מקריות מאשר זה. זה לא אומר שיש המון אנשים שעובדים קשה, הרבה מאמנים מסורים ונחושים, אבל הבסיס עדיין חסר לנו. מה חשבת על ההחלטה לא לשלוח אף שחיין לאליפות העולם בבריכות קצרות? כן. אתה מכיר את האליפות הזאת מצוין, החליטו שלא. כן, אני דווקא לא התרגשתי מזה, אני חושב שזה בסוף מנסים לתכן איזושהי תוכנית שנתית של תחרויות. עשו את השיקולים, לנסוע לסין עכשיו זה חכם, במקום לנסוע פשוט לתחרות, איזושהי תחרות יותר קטנה באירופה. יכול להיות שזה היה יותר, נותן קצת ניסיון לחבר'ה הצעירים שאולי הם צריכים אותו, אבל כל עוד ישמרו על איזשהו, יש איזשהו תוכנית מסודרת של תחרויות, כל כמה שבועות, תחרויות בינלאומיות הכוונה, לפי ישראל, אני לא, עדיין לא מחשיב אותה בתור בינלאומי, אז אנחנו חושב שזה בסדר, ועשו מזה טיפה יותר רעש ממה שהיה צריך. אגב, מאיגוד השחייה, מדברים איתך, עוקבים אחרי הסטארט-אפ הזה, אולי לשימוש עתידי. אנחנו מקווים מאוד שירקה משהו מאיגוד השחייה, אנחנו בשיחות רציניות עם המנכ״ל ועם המאמנים, ומאוד הכי טבעי שהם בעצם יהיו הלקוח הראשון, הם כבר מן הסתם הסכימו להיות מה שנקרא בטא סייט, איפה ששם יהיו כל ההדגמות. ואנחנו נתקדם איתם, ולוואי שאני ואיגוד השחייה ביחד נפרוץ את הדרך ברמה העולמית. אם לא במדליה אולימפית, אז לפחות בתחום הטכנולוגי. יאללה, הלוואי, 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 ומי יודע, אולי זה יבוא ביחד. זאת הכוונה. גל, תודה רבה והמון בהצלחה עם הספורט. תודה.